כבר במהלך לימודי הרפואה הגעתי למסקנה של הרפואה המערבית יש פתרונות מעולים, מצילי חיים, בכל מה שקשור למצבי חירום רפואיים, אבל בכל מה שקשור למחלות כרוניות, אין להם, לרוב המחלות לפחות, פתרונות שורשיים אמיתיים. אדם נכנס לרופא משפחה עם סכרת, הוא לא יוצא בלי סכרת, הוא יוצא עם תרופה לסכרת, לרוב עד סוף חייו. אדם מגיע לרופא משפחה עם יתר לחץ דם, הוא לא יוצא משם בלי יתר לחץ דם, הוא יוצא עם תרופה ליתר לחץ דם, שהולכת והמינון מוכפל ומשולש, ועוד תרופה, שנייה, שלישית, אין כמעט ברוב המקרים ריפוי של המחלה. ואני באתי לרפא, באתי ללמודי רפואה עם אידיאל של לרפא באמת, ודי מהר הבנתי שלהרגלי החיים שלנו, התזונה, התנועה, הנשימה, המחשבה, האמונה, כל מה שאנחנו עושים ביומיום כביכול, שהוא לא טיפול רפואי, הוא קריטי הן למניעה והן לריפוי של מחלות. ואז במקביל ללימודי הרפואה התחלתי להתמקצע וללמוד את התחום שנקרא Nutritional Medicine, רפואה תזונתית, תחום שחוקר את הקשר בין תזונה לבין מחלות. זה מה שאני עושה ב-15 שנה האחרונות, עוזר למנוע ולרפא ולטפל באנשים, לתת לאנשים את הכוחות לרפא את עצמם יותר נכון באמצעות תזונה והרגלי חיים אחרים. ראשית, תודה לתעצומות ול-Eat Well, להצעת פוקוס על הזדמנות לדבר כאן היום בכנס הזה. אני מאוד מתרגש לדבר לפני אנשים שבעצם עוברים תהליכים מאוד חזקים עם עצמם, מאוד פנימיים, והיום אני רוצה לדבר על נושא שבעיניי הוא החשוב ביותר, יותר מכל שייק ירוק, יותר מכל מיץ ירוק שתשתו, על הכוח וההשפעה של אמונה ומחשבה ככלי לריפוי. אולי אפשר טיפה לעמם את הערות של המאירים על המסך, שיכולו לראות את המצגת יותר טוב. אני אפתח את ההרצאה בשני סיפורים. סיפור אחד, לפני כחודשיים, שלושה, אני מרצה לפני 400 איש, הרצאה על תזונה. בסוף ההרצאה ניגשת אליי אישה צעירה, בת 30 ומשהו, אומרת לי, חיכתה עד סוף התור שכולם הלכו, אומרת לי, אני רוצה לספר לך את הסיפור שלי, מה אני עברתי בחודשים האחרונים, בשנה האחרונה. היא אומרת לי, לפני כמעט שנה, ילדתי תאומים, יומיים אחרי הלידה, אני במחלקה עדיין, מעדתי, החלקתי, מעדתי, שברתי את הרגל, בגיל צעיר, מידע שמביאה לשבירת רגל, זה מיד מעורר חשד, מה קרה פתאום, וצילום, בצילום ראו מיד גרורות במקום השבר, זו הייתה הסיבה לשבר, ועשו מיד PET-CT בכל הגוף, מצאו גידול ראשוני בשד, עם גרורות בכל העצמות, באגן, בחוליות, בירכיים, סטייג' 4 מה שנקרא, מתקדם מאוד, גידול גדול מאוד, אלים מאוד, יומיים אחרי לידת תאומים, ובחנה עם סרטן השד גורתי בשלב סטייג' 4. הרופאים אמרו לה, אין מה לעשות בכזה שלב, הסטטיסטיקה על, על סרטן שד בשלב כזה היא מאוד לא טובה, עשרות גרורות בכל העצמות, אמרו לה, אין טעם לכימותרפיה, זה הביא לך סבל רב, תסבלי, חבל, מיותר, לכי הביתה, תהני מהילדים כמה שאת יכולה, כמה זמן שעוד נשאר לך ליהנות מהילדים, וזהו, תהני, חבל שתסבלי סתם. בעצם, שלחו אותה למות בבית, אמרו לה, לנו אין מה להציע לך באמת שיכול לרפא אותך. הלכה הביתה. היא כמובן לא הסכימה לוותר כל כך מהר על, על החיים, על בעלה, על הילדים, והחליטה שהיא נלחמת בכל כוחה, היא עשתה המון שינויים בחיים, החל מתזונה, זרקה את כל מה שנהגה לאכול, המזון התעשייתי וכו וכו, וירקות ומיצים ועלים ונבטים וכו וכו. שאלתי אותה, תגידי, אבל מה אני מגיע לקפוץ לסוף הסיפור. 7-8 חודשים לאחר מכן, בלי שום טיפול, לא ניתוח, לא כימותרפיה, לא הקרנות, שום טיפול קונבנציונלי, PET-CT, אין זכר, לא לגידול הראשוני ולא לאף גרורה בגופה. סיפור אמיתי מלפני מספר חודשים. שאלתי אותה, תגידי, מה הדבר המרכזי שנראה לך שהכריע את העניין, שגרם לגידול פשוט להיעלם, כפשוטו, להתעדות מהגוף? היא אומרת לי, חזרתי הביתה, וזו הייתה התקופה השמחה ביותר בחיי. יצאתי כל יום לחורשה, לשדות סביב היישוב שלנו, הלכתי שעה-שעתיים כל יום ברגל, דיברתי עם הבורא, אמרתי לו תודה, הייתי כל היום בהודיה לבורא על מה שזכיתי בחיים, על בעלי שיש לי, על הילדים שלי זכיתי לקבל, כל מה שיש לי בחיים, על המשפחה, על החברים, הייתי כל היום בהודיה, דיברתי עם הבורא, הייתי בשמחה עילאית כל היום כולו, היא עשתה גם דמיון מודרך, דמיינה, תאי מערכת החיסון, מגיעים לכל גרורה וגרורה ובולעים ומחסלים את תאי הגרורות, ממש עבודה של דמיון מודרך, כמו שדוקטור ז'נט סיפרה לנו כאן.
והיא אומרת לי, זה מה שהכריע, השמחה שלי, המחשבות, האמונה שאני אתרפא, לא אמונה, הידיעה שאני אתרפא, זה כבר מעבר לאמונה. אני ידעתי שאני אהיה בריאה, לא היה לי ספק. הייתי ממש בעננים, מאושרת, התקופה הכי שמחה בחיי, ככה היא מתארת את החודשים האלה, מרגע שהיא חזרה הביתה לאחר הלידה, עם הידיעה של סרטן שד סטייג' 4, שלב 4, עד שהתגלה שבאמת לא היה כלום, הכל נעלם, התאדה לחלוטין. אז באמת השמחה, האמונה והידיעה הם הכלי העוצמתי ביותר, יותר מכל כימותרפיה שהיא, להביא לריפוי. סיפור שני, סיפור אמיתי, שקרה פה בישראל לפני כמעט 20 שנה, ילד בן 4, גילו לו גידול במוח, באזור לא נתיח, אין גישה שם באזור הזה במוח, אז לא היה כימותרפיות מתקדמות כמו שיש היום, לא היה ממש מה להציע במקרה הזה, אמרו לאמא, אין לנו מה להציע פה, ואמא כמובן לא תוותר על ילדה כל כך מהר, והיא ישבה עם הבן, עם הילד, כל יום, ועשתה איתו דמיון מודרך, אמרה לו לדמיין שיש חללית נעה סביב הראש שלו, וחללית יורה טילים אל הגידול, והגידול מתפוצץ ונעלם. ככה כל יום, בוקר, ערב, היא יושבת איתו, ואומרת לו, הנה החללית, מדמיין את החללית, יורה הטילים אל הגידול. הילד היה מדבר אל הגידול, גידול רע, גידול, לך מפה, תתפוצץ, תמות, היה ממש מדבר אל הגידול, תלך מפה, הנה עוד טיל פוגע בך, ואתה מתפוצץ, ו... לאחר חצי שנה, עוד מתועד עם סיטי המקרה הזה, סיטי לפני, סיטי אחרי, אין זכר לגידול. רק דוגמאות שמוכיחות לכם, מראות לכם, את הכוח העוצמתי של אמונה. ילד בן ארבע, עם הנאיביות של ילד בן ארבע, כן? האמין שאם אמא אומרת שיש חללית שיורה טילים, אז יש חללית שיורה טילים, והגידול מתפוצץ, אז הגידול מתפוצץ, כי ככה אמא אומרת, אמא לא טועה. אז ככה בנוי העולם, יש חלליות, יש טילים, יורים בגידולים, הגידולים נעלמים, זה המציאות, מישהו מכיר משהו אחר? ככה פועל העולם, מה זאת אומרת? כולנו מכירים את זה שילד קטן, בין שנתיים שלוש, נופל, לפעמים הוא מקבל מכה בראש, הרצפה כמעט נשברת מעוצמת המכה, והאימא אומרת לו, בוא נשיקה מאימא והכל יעבור, הוא ניגש לאימא, מדדק ככה בוכה לאימא, נשיקה, חוזר לשחק כאילו לא קרה כלום, כמעט הרצפה נשברה מעוצמת החבטה שהוא קיבל שנייה קודם. איך זה יכול להיות? הוא חוזר לשחק מהנשיקה מאימא. הוא מאמין בכל ליבו. אין לו צל של ספק שככה פועל העולם. אימא נותנת נשיקה והכאב עובר. זה מה שאימא אמרה. בוא תקבל נשיקה וזה יעבור. זה מה שככה לימדו אותו. הוא מאמין בזה כל כולו וזה מגשים את עצמו. אין לו ספק שכך בנוי העולם. כשמאמינים במשהו ויודעים משהו, המחשבה כפשוטו בוראת מציאות. המחשבה והאמונה יוצרת את הכימיה במוח, כמו שדוקטור ז'נט סיפר לנו, שיוצרת את התהליכים בפועל כפשוטו של חיסול הגידול. אז זה סיפורים שמראים את הפוטנציאל של האמונה והמחשבה ככלי לריפוי. אז על מה לחשוב? במה להאמין? אז אני אתן לכם היום את זווית הראייה של היהדות בנושא הזה, כמה אמונות, כמה מחשבות שהיהדות אומרת שכל אדם צריך לחשוב בחייו, כדי להביא את עצמו לאיזון נפשי, הן למניעה והן לריפוי של מחלות. נראה כהקדמה, מיני הקדמה נוספת, מה כותב הרמב״ם על ריפוי באמצעות שמחה. ציטוט מילה מילה מדבריו. תנועת הנפש מן הצחוק והשמחה, די שיגיעו מסעורה, כי רבים שרו חולייהם מהם מסיבת שמחה ששמחו לבד. הרמב״ם שחל לפני יותר מ-800 שנה, טיפל באלפי אלפי אנשים כל ימיו, הוא עבד כרופא לפרנסתו, הוא מעיד, ראיתי במו עיניי, לא אחד, רבים, ששרו חולייהם מהם, המחלה נעלמה מהם, רק כי הם היו שמחים, רק מהסיבה הזאת, שום דבר הם לא עשו, רק הם היו שמחים, נעלמה המחלה. המתווך, מה שנקרא, בין השמחה והאמונה לבין הריפוי בפועל, בהרבה מאוד מקרים, זאת מערכת העצבים שלנו, וכמו ששמענו בהרצאה הקודמת של פרופסור שמגר, על העניין של השפעה של סטרס, על התפתחות גרורות, סטרס, דאגות, חרדות, כל מה שקשור למצב הנפשי שלנו, המתווך הוא מערכת העצבים. אז בואו נעשה רגע 60 שניות, שיעור קצר, על איך בני המערכת העצבים, ואז נבין איך המחשבות יכולות להשפיע עליהם בצורה מאוד עוצמתית. אז מערכת העצבים מתחלקת לשני חלקים. מערכת העצבים המרכזית, שמכילה בעצם את המוח, ואת חוט השדרה, שהוא בעצם ההמשך של המוח, ואת מערכת העצבים ההיקפית.
זו בעצם רשת חוטי החשמל שיוצאת מהמוח וחוד השדרה ומגיעה לכל איבר בגוף, שולחת את הפקודות אל השרירים, אל הרקמות, אל הבלוטות, מביאה מידע, חם, קר, כאבים, אל המוח. אז זאת מערכת העצבים ההיקפית. אותה רשת חוטי חשמל שבזורה לאורך כל הגוף כולו, מתחלקת לשתי מערכות. מערכת אחת נקראת מערכת העצבים הסומטית, והשנייה נקראת מערכת העצבים האוטונומית. מערכת העצבים הסומטית אלה רשת חוטי החשמל, העצבים, שיוצאים מהמוח וחוט השדרה, אל השרירים הרצוניים שלנו. אני מרים את היד, מוריד את היד, מזיז את הרגל. שריר שהוא רצוני, שיש לי שליטה עליו, הוא מקבל את הפקודה מחוט של חשמל, מעצב ששייך למערכת העצבים הסומטית. לעומת זאת, מערכת העצבים האוטונומית שולחת פקודות ושדרים לכל מה שקורה בגוף באופן אוטומטי בלי שליטתנו. על קצב הלב שלנו אין לנו שליטה. אני לא יכול להחליט עכשיו שהלב שלי יפעם בקצב של 70 פעימות ואחרי שנייה 80, בעצם לא, 60 בבקשה. אין לי שליטה על זה. אין לי שליטה על לחץ הדם שלי, הגוף קובע את זה לבד. אין לנו שליטה על רמת ההורמונים בדם, אדרנל מפריש הורמונים כמה שהם כביכול הוא מחליט. הלבלב מפריש הורמונים, עקבה מפרישה הורמונים, הכל קורה אוטומטי. למעשה כמעט כל פעולות הגוף קורות באופן אוטומטי בלי שליטה שלנו. רק דברים זניחים, לא כל כך חשובים, ידיים, רגליים, את זה הגוף ישיר לבחירתנו. מה שבאמת חשוב הוא עושה בעצמו בלי לשאול אותנו בכלל כמה צריך, מתי צריך, עושה הכל לבד. אז זאת המערכת האוטונומית, היא נקראת אוטונומית כי יש לה אוטונומיה, היא פועלת על דעת עצמה מה שנקרא, היא לא צריכה פקודות רצוניות מאיתנו. המערכת האוטונומית, המערכת הכי הכי מעניינת בגוף כחלק ממערכת העצבים, מתחלקת לשני חלקים. חלק אחד נקרא המערכת הסימפתטית, וחלק השני נקרא המערכת הפרסימפתטית. יש למעשה לכל בלוטה, ניקח את בלוטת האדרנל, הלבלב, כל איבר, כל הלב, בעצם מקבל, מגיעות אליו למעשה, מגיעים אליו שני חוטי חשמל מקבילים, שונים, אחד שייך למערכת הסימפתטית, והשני לפרסימפתטית. מה זה המערכות האלה? למעשה, המערכת הסימפתטית אחראית על התפקוד של הגוף במצבי סטרס ולחץ, כאשר יש סכנה קיומית. האדם, לפני כמה אלפי שנים, הלך ביער, פגש נמר, סכנה קיומית, צריך מיד לברוח מהנמר, אז מיד פקודה אל בלוטת האדרנל, להפריש אדרנלין, שקצב הלב יעלה, שהלב יפעם מהר יותר, שיגיע יותר דם, יותר חמצן לשרירים ברגליים, שנוכל לברוח מהנמר, מיד פקודה לכלי הדם ברגליים להתרחב, שירד יותר דם אל הרגליים, שוב יותר חמצן, יותר סוכר, יותר דלק לשרירים ברגליים. קרו פעולות שמטרתם הישרדות. לעומת זאת, כאשר אין נמר, אין שום סכנה קיומית, הגוף יכול להתמקד במה שנקרא תחזוקה שוטפת, maintenance של הגוף. סילוק רעלים, ניקוי תאים מתים, גדילה, אם זה בשלב של ילדים ונוער שגודלים, פעילות של מערכת החיסון. כשיש נמר מול העיניים עכשיו, אם יש לך איזה וירוס בגוף, איזה וירוס שפעת, או איזה סטרפטוקוק בגרון, זה לא מעניין אף אחד. יש נמר, אני צריך לברוח קודם כל מהנמר, זה הסכנה הקיומית. הגוף כביכול ישהה את הטיפול בווירוס, בסטרפטוקוק, בהליקובקטר, הכל זה לא יהיו סכנה קיומית מיידית, הוא בעצם ישים אותם רגע בצד והתמקד בסכנה הקיומית. אז למעשה, כל רקמה, כל בלוטה מקבלת פקודות בו זמנית, גם מהמערכת הסימפתטית שאחראית על תפקוד בזמני סטרס ושמטרתה מישרדות, לבין המערכת הפרסימפתטית שאחראית על תחזוקת הגוף במצבי רגיעה, מה שנקרא, כשאין סכנה קיומית. היום אין נמר ברחוב, היום יש סטרס ודאגות מסוגים אחרים, כל אחד והדאגות והסטרס שלו, אם זה בעיות בשלום בית חלילה, אם זה בעיות בריאות, אם זה בעיות בפרנסה, בעיות עם הילדים, יש לנו הרבה מאוד נמרים בחיים. ולמעשה בחברה המערבית רוב האנשים חיים כאילו כל הזמן יש להם נמר מול העיניים, ככה הגוף מפרש את זה כביכול לצורך המשל, הגוף כמעט תמיד בסטרס כרוני ברמה כזו או אחרת, אז למעשה כל הפעילות התחזוקה השוטפת, הניקוי רעלי, מערכת החיסון, חיסול הווירוס שפעת, סטרפטוקוק וכן הלאה, הכל מושה כי יש נמר, זה יותר חשוב, זה יותר מסוכן. ולמעשה כדי לעודד ריפוי ממחלות קשות, צריך שרוב הזמן, רוב היממה, הגוף יהיה בדומיננטיות פרסימפתטית. שתי המערכות, הסימפתטית והפרסימפתטית, פועלות תמיד שתיהן כל הזמן, בו זמנית.
השאלה מי יותר דומיננטית, מי כרגע שולטת על הגוף, הסימפתטית או הפרסימפתטית. מסתבר שיש לנו שליטה ואפשרות להשפיע איזו מערכת תהיה יותר דומיננטית. בהקשר של סרטן, אני אומר כמה מילים על העניין הזה, לא רק שפעת, סטרפטוקוק, יש למערכת החיסון, מערכת החיסון זה צבא, יש חיל רגלים, שריון, תותחנים, חיל אוויר, חיל הים, חילות מסוגים שונים. הסיירת של מערכת החיסון, יחידת הקומנדו, נקראים תאי NK, ראשי תיבות Natural Killers, רוצחים טבעיים בתרגום לעברית. אלה תאים של מערכת החיסון שלנו, שתפקידם בחיים זה לא לחסל חיידקים, זה לא לחסל פרזיטים, הם מסיירים בכל הגוף כולו ומחפשים תאים מקוריים שלנו, שעברו התמרה להיות תא סרטני, ומחסלים אותם עוד כאשר עם תא אחד קטן, או תא או כמה תאים, לא גידול, מונים את המצב של גידול גדול שכבר אין עליו חלילה שליטה. יש תאים כאלה, הגוף יודע לזהות ולחסל תאי סרטן. צריך רק לאפשר לו, צריך לאפשר לתאים האלה לפעול. אם יהיה נמר, תאי NK כרגע יהיו בתת פעילות, כי סרטן, תא שעשה עבר התמרה, יש נמר, זה יותר מסוכן. הכל מושה הצידה. אז כל המטרה היא, לאפשר לגוף לרפא את עצמו, להסיר את הנמרים מהחיים, כדי שהגוף יבין שהכל בסדר, אין שום נמר, בוא תתמקד בתחזוקה, בניקוי, בריפוי. אז בוא נדבר עכשיו על איזה מחשבות צריך לחשוב, מה אומרת היהדות, כדי להגיע לאיזון נפשי, רגשי ועצבי, להביא לדומיננטיות פרסימפתטית, וכמובן לשמחה, שכמו שאומר הרמב״ם, כמו שדוקטור ז'נט סיפר לנו, השמחה שהיא הכלי העוצמתי ביותר להגיע לריפוי. אז הנה כמה תובנות של חז"ל מלפני כמה אלפי שנים. אחת הפרשות בתורה נקראת פרשת כי תצא, מתחילה במילים כי תצא למלחמה. הפשט של הפרשה זה שכל מיני הלכות, איך צריך להתנהג כשיוצאים למלחמה. אומרים חז"ל, התורה היא מלשון הוראה. ספר, היא לא רק ספר היסטוריה של מה קרה במדבר, לאברהם אבינו, משה רבנו וכו' וכו', אלא היא גם ספר של הוראות לחיים שלנו היום. אומרים חז"ל, פרשת כי תצא מספרת את הסיפור של ירידת הנשמה לעולם. ככה אומרים חז"ל. ובעצם הם מדגישים ואומרים, אדם צריך להבין שהנשמה ירדה לעולם כי תצא למלחמה. הנשמה ירדה פה לעולם, היא הגיעה למלחמה. העולם הזה, מי שעוד לא הבין, זה מלחמה, זה לא קייטנה. יש פה אתגרים וניסיונות כל הזמן לכל אחד. אין אדם אחד בעולם שאין לו ניסיונות וקשיים כל פעם בתחום אחר. ואם יש תקופה בלי שום קושי, זה כנראה זמני. יגיע איזה ניסיון, איזה אתגר. העולם הזה זה מלחמה. יש פה ניסיונות ואתגרים כל הזמן. תגיד, רגע, זה אמור להרגיע אותי המחשבה הזאת? זה רק מכניס אותי לסטרס עוד יותר גדול. מלחמה? מה מרגיע במלחמה? אומרים חז"ל, אם אדם ידע שהוא לא בא לפה לנוח, פה זה לא קייטנה. באת פה למלחמה, לעבור ניסיונות קשים, מה שנקרא, אם יש תיאום ציפיות, אתה יודע למה הגעת לכאן, זה כבר יוצר איזושהי רגיעה. אם אדם יודע שאוטוטו עלול להגיע ניסיון, החל מהמקרר שהתקלקל ברגע הלא מתאים, דפיקה באוטו לפני שאני מגיע לאיזו הרצאה חשובה ועומד לאחר, תקלות קטנות. איבדת כסף, השקעה לא נכונה, בעיות קושי עם הילדים כלשהו, וחלילה גם בעיות קשות יותר. אם אדם יודע מראש שהחיים יהיו מלאים ניסיונות על כל שעל ושעל, והוא בעצם מוכן לזה נפשית, אז כשקוראים התקלות, הבעיות, המחלות חלילה, הוא לא מתרגש, הוא כבר מוכן לזה, הוא ידע שזה יגיע, או הגיע איזו תקלה, הוא מחייך, ברור, ציפיתי לזה. לזה הכינו אותי, לזה התכוננתי, אני יודע שיש פה בעולם הזה ניסיונות כל הזמן. כשיש תיאום ציפיות, לא מתפעלים, לא מתרגשים יותר מדי, לא נכנסים ללחץ וחרדה. יש אנשים שכל תקלה בחיים, ההתייחסות שלהם זה כאילו נחרב העולם. מכירים אנשים כאלה? כל תקלה, כל זה, כאילו נחרב העולם עוד רגע, רגע, מה קרה? אם מראש אתה יודע שיהיו תקלות מכל מיני סוגים כל הזמן, אתה לא, הכל בסדר, אתה לא מתפעל, אתה מוכן לזה נפשית, יש תיאום ציפיות, כשמגיע הניסיון הקשה, אתה מחייך אליו, אתה אומר לו, תודה רבה שבאת, חיכיתי לך, איפה היית עד היום, ציפיתי לבואך. הידיעה שהעולם הזה זה מלחמה, ואתה מוכן לנפשית, מביאה אותך לרגיעה, מביאה אותך למצב שבו אתה לא מתפעל מהצרות, חלילה, המתרגשות הובאות עלינו, והניסיונות שמגיעים. רש"י כותב על הפסוק הזה, על כי תצא למלחמה, במלחמת רשות הכתוב מדבר. הכוונה שהנשמה בחרה מרצונה לרדת לעולם, והיא בחרה את הניסיונות ותנאי הפתיחה שלה כאן בחיים.
אדם לא יכול להשים אף אחד בניסיונות שלו, בקשיים שלו, בבעיות שלו. לפני שהנשמה ירדה לעולם, היא בחרה מראש לאיזה הורים להיוולד, עם איזה תנאי פתיחה, עם איזה גנים, עם כמה IQ, עם איזה מומים חלילה, איזה ניסיונות יגיעו לה במהלך החיים. היא בחרה את זה מראש. מלחמת רשות, אתה בחרת לרדת כאן לעולם. כולנו בחרנו לבוא לכאן לעולם הזה, לעמוד בניסיונות, כי רק על ידי עמידה בניסיונות, האדם מגלה מי הוא באמת, מגלה את הכוחות שתמונים בו, מתעלה למעלה-מעלה, עולה בדרגות הרוחניות, מגיע לסיפוק עצום, לשמחה עצומה, והנשמה בחרה את זה, בחרה את זה מרצונה כדי לקבל את כל התועלות האלה, כדי ללמוד ולהכיר את עצמה. אדם מכיר את עצמו רק כשהוא עומד במצבי ניסיון ואתגרים, שמאתגרים אותו עד קצה גבול היכולת. המחשבה השלישית שחזל אומרים שחשוב לדעת ולהפנים, אין מעמידים את האדם בניסיון, שאין לו את הכוחות לעמוד בו. אם קיבלת ניסיון כלשהו בחיים, לא משנה באיזה תחום, חינוך ילדים, זוגיות, בריאות, פרנסה, לא משנה מה. קיבלת ניסיון כלשהו בחיים שלך, תדע לך שעם הניסיון הזה, קיבלת גם את הכוחות לעמוד בו. אתה בחרת את הניסיון הזה, כי ידעת שאתה מסוגל לעמוד בו. אגב, זה לא אומר שתעמוד בו, אבל יש לך את הכוחות ואת הפוטנציאל לעמוד בו. הגמרא מספרת שבתשעה באב, נולד המשיח. והמסר של הסיפור הזה הוא, ברגע החורבן הגדול ביותר, כבר עם החורבן כבר הגיע התרופה לחורבן. המשיח שבנה את בית המקדש, הגיע ברגע החורבן עצמו. נולד ביום שבו נחרב בית המקדש. כל צרה שמגיעה, כל חורבן שמגיע לחיים חלילה, באותו רגע שהגיע האסון הזה, החורבן הזה, הניסיון הזה לצורך, לא משנה איך תגדירו את זה, באותו רגע הוא הגיע עם המשיח שלו, עם הגאולה שלו, עם הפתרון שיפתור אותו, באותו רגע. לפעמים אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר, אנחנו מרגישים לבד, הניסיון נמשך ונמשך ומתגבר ומחמיר, והבעיות רק הולכות ונהיות קשות יותר, ואנחנו מרגישים שאין לנו עזרה מאף אחד, בטח לא מהבורא, איפה הוא? למה לא שומעים אותו? לא פעם זה כי אנחנו יכולים לעשות את זה לבד, לעמוד בניסיון הזה בעצמנו. כל מי שיש לו פה ילדים יודע שאם הילד שלך מתקשה בקשירת הזרוחים, אם אתה כל פעם תבוא ותעשה את זה במקומו, אתה מנוון אותו, הוא לעולם לא ילמד. תן לו קצת להתבחבש מה שאני אקרא עם הסרוכים, לנסות ולהיות מתוסכל ולא להצליח, ככה הוא ילמד. הורה טוב, אם הורה שהניסיון שהילד מתמודד איתו הוא ניסיון שהוא לא מסוגל, גדול עליו וכמה מידות לשלב התפתחותי שלו, יבוא ויעזור לו. אבל אם ההורה רואה שהניסיון שכרגע הילד מתמודד איתו זה ניסיון שהוא במסוגלות של הילד, אז הוא נתן לו קצת ככה לנסות ולטעות ולהיקשל ובוא תסתדר, אני פה אם צריך, אבל תנסה לבד. גם הבורא מתנהג איתנו לא פעם באותה צורה. אם אין עזרה, זה כנראה אנחנו מסוגלים לקשור את הסרוכים לבד, בקצב שלנו, ולהצליח וללמוד, כי רק ככה אפשר ללמוד. לכאורה, מלחמה זה סטרס ולחץ. אמרנו, כי תצא למלחמה. מה אתה, העולם הזה? העולם הזה כולו מלחמה. זה לא קייטנה. מלחיץ. בהמשך הפרשה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. קודם כל, התורה מבטיחה לך, בחרת לרדת כאן לעולם וירשת, אתה תנצח, הגעת לארץ, כי תצא למלחמה, לכבוש את הארץ, ירשת, אתה תנצח במלחמה. אדם צריך לדעת שהוא קיבל את כל הכוחות לנצח והוא ינצח. והידיעה שאני הולך לנצח תגרום לזה להתגשם ולקרות, כפשוטו ממש. המשך הפסוק זה לא רק וירשת, אתה, זה יהיה שלך, אתה תנצח פה, אלא גם וישבת, אתה תגיע גם להתיישבות. המלחמה תימשך, המלחמה פה תהיה כל הזמן, כל יום מגיע ניסיון אחר, אתגר אחר, התמודדות אחרת. אבל אפשר להתנהל במלחמה לא מתוך בהלה, מתוך חרדה, אלא מתוך התיישבות. אוקיי, הגיע איזה תקלה, יש איזה משברון, יש איזה בעיה, אוקיי, אני מתנהל מה שנקרא בקור רוח, בלי להיבהל, בלי להתפעל יותר מדי. מתנהל את המלחמה מתוך התיישבות, לא מתוך אימפולסיביות או תגובות רגשיות קיצוניות, אלא מתוך תגובה שכלית, קרה, מחושבת. ציפיתי למלחמה שתבוא, לאתגר שיבוא. אז מלחמה זה לא בהכרח סטרס, מלחמה זה רק תאום ציפיות. אפשר להתנהל במלחמה הזאת בצורה רגועה, מתוך ישיבה וידיעה שאנחנו בסוף ננצח והארץ הזאת תהיה שלנו. וירשת. הכל פה שלנו, ננצח את המלחמה הזאת. המחשבה החמישית שחזל אומרים שאדם צריך לדעת שכך בנוי העולם, כמו שהילד הקטן מאמין שנותנים נשיקה וזה עובר, אמור חזל, על אותו משקל, כך בנוי העולם. אמור חזל, אין רע יורד מלמעלה.
כל מה שקורה לך בחיים, וזה לא בשליטתך, זה לא דברים שקרו בבחירות שאתה עשית, תדע לך, זה לא רע, הכל לטובה. בין אם אתה מבין את זה, בין אם אתה לא מבין את זה, תדע לך שהכל לטובה. חז"ל אומרים, יש אירועים שאיך שהם קורים, אתה רואה שזה לטובה. הטוב, איך אומרים, מורגש ומיידית. יש אירועים שאתה מבין בדיעבד, אחרי שבוע, אחרי חודש, אחרי שנה, וואי, האירוע הזה, התקלה הזאת שקרתה לפני שנה, זה תרם לי, בזכות זה קרה משהו טוב, הכרתי מישהו, אחרי זה פתח לי עסק, נתן לי הלוואה, לא משנה, הכרתי את אשתי בזכות האיחור בפקק, או לא משנה מה. כן, אותו תקלה בסוף הביאה משהו טוב, רואים את זה בדיעבד. יש אירועים שרק אחרי 10, 20, 30 שנה מבינים שהם היו לטובה, שכשברגע שהם קרו הם היו אסון גדול, כאילו נחרב העולם, האם אתה מבין שזה היה בעצם הישועה הגדולה והפתח הגדול להצלה שלך בחיים, זה מה שבנה אותך, אנשים, לא פעם אנשים אומרים, אותו אירוע, אותו משבר עצום, זה מה שבנה אותי למי שאני היום, זה מה שהפך אותי לאיש שאני היום, הפך אותי לרגיש יותר, לאמפתי יותר, לבעל ניסיון הרבה יותר גדול, לאיש מצליח הרבה יותר, דווקא אותו משבר שקרה אז, חז"ל אומרים שיש אירועים שרק ביום מותו של האדם הוא מבין שהם היו לטובתו, ויש אירועים שרק לאחר המוות הנשמה מלמעלה מבינה שזה היה לטובתה. האדמו"ר הזקן כותב שאם אדם מאמין באמת, באמת בידיעה פנימית, שהכל לטובה, הוא זוכה לראות ולהבין את זה עוד בחייו. הוא זוכה לראות שכל הרע שהיה לו בחיים אכן לטובתו, לא אחר המוות, הוא מבין את זה עוד בחייו. כך אומר אדמו"ר זקן, אם תאמין בזה בכל לבך באמת, כל משבר שהיה לך בחיים, אתה לפני מותך עוד תבין למה הוא תרם לך, למה הוא היה טובה גדולה עבורך ומתנה גדולה עבורך. לפעמים אדם נמצא במצב, במשבר מאוד קשה, עם באמת אתגר מאוד קשה, בתוך תיבה שחורה, סגורה, אין אור, לא רואה שום נקודת אור בחייו. פרשת נוח, פרשה שבה נוח מצווה לבנות תיבה, אחד הפסוקים שמתארים את איך נראית התיבה, הפסוק וצוהר תעשה לתיבה. יש בגמרא מחלוקת מה זה הצוהר הזה של התיבה. אז רב אחד התנאים שם אומר בגמרא, צוהר זה חלון, הבורא מצווה את נוח לעשות, לפתוח בתיבה, חלון. הדעה השנייה, צוהר זאת אבן טובה שמאירה. אבן, יש אבנים מאירות, זורחות, שנותנות אור, מפיצות אור מתוך עצמם. זו הייתה מחלוקת בגמרא, מה זה פירוש המילה צוהר. חז"ל אומרים שמחלוקת בגמרא היא לא רק האם הצוהר זה חלון או אבן טובה שזוהרת. המחלוקת שקשורה לנפש האדם. כאשר האדם נמצא במקום חשוך, אין אור, לא רואה שום קרן אור בחייו, אין תקווה, חלילה כמעט מיואש, מאיפה הוא ימצא את הכוחות, את האור בחיים שלו? האם הוא צריך להיעזר במקור אור חיצוני, לפתוח חלון, או מקור אור חיצוני שיאיר את החיים שלו? או שצריך לחפש את האור בתוכו, אבן טובה שמאירה מעצמה, מתוך התיבה עצמה. האבן הטובה שמאירה היא בתוך התיבה. חלון זה כדי שיגיע אור מבחוץ. מה מקור האור הנכון לנו כבני אדם כאן בעולם הזה? זו המחלוקת. האם צריך לחפש את האור בתוכנו, או להסתמך על אור שיגיע מבחוץ? אם האור, אם המשמעות של צוהר זה חלון, אז הכוונה היא להשתמש במקור אור חיצוני, אם אבן טובה, להשתמש או לחפש מקור אור פנימי. מקור אור חיצוני, כדי להיעזר בו, כדי שנוכל להשתמש במקור אור חיצוני, צריך לפתוח את החלון. חשוב בחיים, תפקיד שלנו, האור קיים, השמש מהירה, צריך רק לפתוח את החלונות הנכונים. והרבה אנשים או מקובעים על תפיסות מסוימות, מחשבות מסוימות, קיבעונות מחשבתיים מסוימים, זה יעזור וזה לא, או זה שום דבר וזה לא אמיתי, וזה איפה ההוכחות, והקיבעון זה לסגור חלון. כדי להכניס אור לחיים מכיוונים שונים, צריך לפתוח כמה שיותר חלונות, כדי לאפשר לכמה שיותר מקורות אור לחדור אל החיים שלך. ומקורות אור חיצוניים חשובים, זה יכול להיות האור של הבורא, זה יכול להיות האור של אנשים שנמצאים סביבתך ורוצים לעזור לך, ואתה לא מאפשר להם לעזור לך, כי אתה סוגר את החלון, אתה לא מוכן לשמוע או שומע וזה עובר מימין ומשמאל, לא נכנס פנימה, החלון סגור. כדי לאפשר למקור אור חיצוני צריך לפתוח חלונות. אם מקור האור שלנו בחיים צריך להיות מקור אור פנימי בתוכנו, האבן הטובה, לפעמים האבן הטובה, המהירה הזאת, מכוסה בבוץ. היא בתוכך. קיימת בתוך כל אחד מאיתנו, אבל אם זה מכוסה בבוץ, לא מרגישים את האור הזה, לא חווים את האור הזה. צריך לסלק את הבוץ מהאבן הזאת.
מה זה סילוק הבוץ? נראה עוד רגע אחד. חז"ל אומרים שלא במקרה יש למילה צוהר שני פירושים הפוכים לגמרי. זה אומר חלון, זה אומר אבן טובה. למה? כי בשורש הרוחני של הדברים האלה, שני הפירושים הם בעצם דבר אחד. האור החיצוני, כל מה שמגיע מבחוץ, שהוא לא בבחירתך או שליטתך, מגיע מהבורא או על ידי שליחיו של הבורא, עבורך. האור הפנימי זה הנשמה. חז"ל אומרים, הנשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש. אז האור החיצוני והאור הפנימי הם בעצם אותו אור בדיוק. הוא מגיע מכיוונים שונים, הוא מאיר מזוויות שונות. אתה צריך לאפשר לאור הזה להיכנס לחיים שלך, להאיר את החיים שלך. דוקטור ז'נט סיפרה על הקרני אור שהיא דמיינה, שחדרות אל תוך גופה, מחסלות כל תא סרטני, יוצאות דרך הרגליים. יש את האור הזה, הוא מאיר על כולנו. רק צריך לאפשר לו להיכנס, זה הכל, הוא מחכה להיכנס. יפתחו את החלונות. איך מסלקים את הבוץ? מהאבן הטובה כדי ליהנות מאור הפנימי שיש לכל אחד מאיתנו. איך עושים את זה? הכלי הזה הוא לא רק כלי לסילוק בוץ, הוא אחד הכלים העוצמתיים ביותר להגיע לשמחה, שכמו שראינו קודם שכותב הרמב״ם, שהוא ראה אנשים שהחלימו רק כי הם היו שמחים, בלי שום דבר אחר. לא כימותרפיה וגם לא שייקים ירוקים, רק כי הם היו שמחים. הכלי הזה נקרא, אתה הפסל ואתה הפסל. מתברר, כולכם אני מניח גם חווים את זה בחיים שלהם, שיצירה מביאה לשמחה. אדם שהוא גם אומנים, כמובן מרגישים את זה עוד יותר אפילו. כל יצירה מביאה לשמחה. אדם שנגר, שבונה שולחן, השולחן מוכן, זה סיפוק עצום, זה כיף, משמח אותו. לצייר, לנגן, לשיר, לכתוב, לבנות בית, כל, אגב, לבנות זוגיות, זה סוג של יצירה. לחנך ילד, זה סוג של יצירה. אתה רואה אותו מתהווה לנגד עיניך. איזה סיפוק עצום זה נותן. יצירה מביאה לשמחה. אומרים חז"ל, השמחה הגדולה ביותר זה לא רק שאתה היוצר, אלא אתה גם, זה שאתה, אתה גם הדבר שאותו יוצרים. אתה הפסל ואתה הפסל. פסל עשה יצירה, אבל הוא לא הפסל, הוא הפסל. אומרים חז"ל, בחיים שלך באת לכאן לעולם לא רק להיות הפסל, באת להיות הפסל ואתה הפסל של עצמך. אתה מעצב את עצמך, אתה מתקן את עצמך, מעצב את האישיות שלך, מעדן את האישיות שלך. אומרים חז"ל, אדם שמתקן מידה אחת בנפש שלו, תיקן איזו מידה של כעס, של קנאה, של רגזנות, של חוסר סבלנות, של שמחה לאיד, של קנאה, לא משנה של מה. תיקנת מידה לא טובה אצלך באישיות, זה נותן סיפוק עצום. כל מי שכאן התגבר פעם אחת על לא לצעוק על הבן זוג או על הילד, הרגיש סיפוק עצום, התגברתי על עצמי, ניצחתי את עצמי, תיקנתי את עצמי. ואם חז"ל, זאת השמחה הגדולה ביותר שיכולה להיות. לא רק לפסל מישהו אחר, אלא לפסל את עצמך, כי אתה נהנה פה פעמיים. אתה גם נהנה מתהליך היצירה, כמו שכל יוצר נהנה, אתה גם נהנה מהתוצאה הסופית, כי היא אתה, ממש אתה. אתה הפסל ואתה הפסל. אז אומרים חז"ל שסילוק הבוץ באבן הטובה, זה בעצם תיקון המידות והפגמים שלנו, שמכסים כמו בוץ על אבן הטובה שלא מאירה לנו בחיים. ואנשים שעושים תהליכים פנימיים של התבוננות בעצמם, מי אני, מה אני, מה אני צריך לתקן בעצמי, מה אני צריך לשפר בעצמי, ועובדים על עצמם, זה מביא א', שמחה גדולה מאוד, ענווה גדולה מאוד, ופתאום מתחילים להרגיש את האור של החיים שלהם אצלהם בחיים. תראו מה כותב הרמב״ם על החשיבות של איזון הנפש בריפוי מחלות. ההפעלות הנפשיות ישנו הגוף שינויים גדולים, מבוארים, נראים לכל ויעיד על זה. כן, המחשבה, המצב הנפשי, משפיע על הגוף שינוי גדול, הוא כותב. ובעבור זה, ציוו הרופאים להשגיח בתנועות הנפשיות ולהסתכל בהם תמיד, ושיכוונו להשוותן בעת הבריאות ובכל חולי. ולא יקדימו להן הנהגה אחרת בשום פנים. כותב הרמב״ם, יש מחלה, צריך לעשות הרבה דברים. מה לאכול, מתי לאכול, כמה לאכול, איך לאכול, מתי לישון, כמה לישון, מה לשתות, איזה אוויר לנשום, המון דברים שהם כלים טיפוליים למחלה. וכותב הרמב״ם, לפני הכל, להשוות, לתקן מה שנקרא, את המצב הנפשי, לאזן את המצב הנפשי, את המחשבות, את האמונות, לא יקדים הנהגה אחרת בשום פנים. כי בזה תארך בריאות הבריא, והוא הקודם ברפואת כל חולה. הקודם ברפואת כל חולה, גם למניעה תארך בריאות הבריא וגם לריפוי מחלות. יש מחלה, קודם כל בוא תאמץ לחיים שלך מחשבות טובות, אמונות טובות, תאזן את המחשבה, תאזן את הנפש, לפני כל טיפול אחר.
בין אם הוא קונבנציונלי ובין אם הוא אלטרנטיבי או משלים כזה או אחר, זה הקודם, זה הדבר החשוב ביותר והכלי נשק העוצמתי ביותר שלך להגיע לשלווה ורגיעה. פרופסור שמגר דיבר על העניין של הסטרס לפני הניתוח, בימים שלפני הניתוח, ביום הניתוח עצמו. אם אדם יגיע לפני הניתוח עם מחשבה וידיעה שהכל לטובה, שהוא הולך לצאת מכאן מנצח, וירשת את הארץ, אני מנצח, זה שלי. אין שום סיכוי אחר, זאת הבטחה מלמעלה, אני אנצח. וזה ברור לו כידיעה, שאין רע יורד מלמעלה, הוא יהיה בשמחה גדולה. זה יגרום להפחתת כל מדד הלחץ והסטרס והלחץ, אולי יותר מהתרופות שניסו שם בניסוי עם העכברים. לידות יש גישה פסיכולוגית מאוד מיוחדת, ומסתבר שהיא כל כולה בעצם נובעת מפסוק אחד בתורה. כשהאחים זורקים את יוסף לבור, אז התורה מתארת איך נראה הבור הזה. אומרת התורה, והבור ריק אין בו מים. שואלים חז"ל, הרי ידוע שבתורה אין מילים מיותרות, אין כפילות מיותרת. מה זה והבור ריק אין בו מים? אמרת לי שהוא ריק, מה אתה צריך לפרט לי שאין בו מים? ריק זה ריק, אין בו מים, אין בו נפט, אין בו גמלים. אמרת לי שהוא ריק, הבנתי. למה צריך לחזור ולהגיד לי שגם אין בו מים? הבנתי את זה גם שתי מילים קודם. זה מה שאומרת הגמרא, כבר הגמרא שואלת את הקושייה הזאת. מהי דכתיב והבור ריק אין בו מים? ממשמע שנאמר והבור ריק, איני יודע שאין בו מים? הבנתי, אמרת לי שהוא ריק. אלא מה תלמוד לומר אין בו מים? מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. כך אומרת הגמרא, זאת התשובה של הגמרא, נגמר הדיון. שאלה התשובה. איזה מין תשובה זאת? למה יש כפילות בתורה ריק אין בו מים? כדי להגיד לך שמים אין בו, אבל יש בו נחשים ועקרבים. א', איפה אתה יודע את זה? וב', זה לא כתוב בתורה שיש בו נחשים ועקרבים. וב', מה אתה בא להגיד לי פה? מה המסר מכל הדיון הזה בגמרא? אומרים חז"ל, כשיש בור בשדה, אין דבר כזה בור ריק. או שהוא יתמלא במים, או שהוא יתמלא בנחשים ועקרבים. ריק הוא לא יהיה. אין וקום כאן בעולם. מה וקום מתמלא בדבר כזה או אחר? גם במחשבות שלנו, במוח שלנו, אין וקום. אם בחיים שלך לא יהיו לך מחשבות של שמחה, של אמונה, של ביטחון, של אופטימיות, יהיו לך בהכרח מחשבות של חרדות, של דאגות, של ייאוש. אין וקום במחשבות. אי אפשר לא לחשוב על כלום. אין דבר כזה. אם לא תהיה מחשבה טובה, תהיה מחשבה רעה. דע לך שזה המסר הראשון של הגמרא הזאת. בוא נמשיך את המשל עוד צעד אחד קדימה. אדם מגלה בשדה בור מלא נחשים ועקרבים. הוא רוצה לנקות את הבור הזה. יש שתי גישות. גישה אחת, בוא, תקח סולם, תניח אותו בתוך הבור, תרד אל הבור עם איזה גרזן גדול, תחפש נחש נחש, עקרב בקרב, תחסל אותם, הבור נקי, תעלה למעלה. אפשר לעשות את זה. זה עבודה קשה, מסוכנת, מפחידה מאוד, אחוזי הצלחה, לא בטוחים כמה תצליח למצוא את כל הביצים של הנחשים, תחבל לך איזה ביצה, תחורה איזה אבן של נחש, לך תמצא אותה. אפשר ככה לנקות בור, אבל לא קל. שיטה שנייה, אל תיכנס לבור, תעמוד מלמעלה עם צינור של מים, תמלא את הבור במים. בבור מלא מים אין נחשים ועקרבים, הם יצאו לבד. אתה בכלל לא צריך להוציא אותם. אם אדם מגלה שיש לו במחשבות שלו פחדים, חרדות, ייאוש, דאגות, זה מה שנקרא נחשים ועקרבים במוח שלנו. אז גישה אחת זה ללכת לטיפולים של פסיכואנליזה, למה, מה קרה לי בילדות, מה עשתה לי הגננת, מה עשו ההורים שלי, מה קרה לי, למה אני ככה. הדינמיקה עם האחים, עם החברים, טראומה בילדות, זאת להבין מה השורש של כל ביצה וכל נחש, למצוא את הנחשים האלה בחיים שלי ולחסל אותם אחד אחד. זה אפשרי, הרבה אנשים עושים ומצליחים, אבל גם הרבה לא מצליחים. למצוא כל נחש, כל הקרב, כל מה שיש לי בטראומות הילדות שלי בעבר, תהליך ארוך, קשה, לא תמיד מצליחים, לא כולם מצליחים לעבור אותו בצורה טובה ומלאה. אומרת היהדות, יש גם גישה אחרת. גם אם לך לא מתאים לעבור את התהליך של לרדת אל הבור, להתמודד עם הרוע, מה שנקרא, פנים אל פנים, עם הנפש שלך בפנים, עם מה שלא טוב אצלך בנפש, עם הטראומות מהילדות, שיש לא פעם לכולנו סרטה כזו או אחרת, או דברים רגשיים לא פתורים, עם בן זוג בעבר, עם חבר בעבר שנשאר איזה טראומה, איזה צלקת רגשית מאוד חזקה. אם אין כוח להתמודד איזה, אומרים חז"ל, יש גם גישה אחרת. תמלא את החיים שלך בשמחה, בנתינה, באהבה, במחשבות טובות, באמונה, בביטחון, תמלא כל רגע בחיים במים טובים, בדברים האלה, לא יהיה מקום לכל הדברים האחרים. הם ייצאו לבד, גם אם לא תדע לזהות אותם בעצמך, אחד אחד, אם תמלא את החיים רק בטוב, לרע פשוט לא יהיה מקום.
לסיום, אני רוצה להזכיר לכולנו מה שכולנו בעצם יודעים ומרגישים וחווים את זה כל יום בחיים שלנו, שהכלי העוצמתי ביותר שיש לרופא, למטפל ולכל אדם כדי לרפא קודם כל את עצמו, הכלי העוצמתי ביותר יותר מכל תרופה שהומצאה אי פעם בעולם, יותר מכל תרופה שתומצא אי פעם בעולם, הכלי הכי עוצמתי הזה רמוז במילה רפואה. רפואה בסיכול אותיות זה אור פה. אומרים חז"ל, רפואה, הרפואה האמיתית זה האור שיוצא לך מהפה. האור שיוצא מהפה זה המילים. למילים יש כוח לרפא. כמו שלמילים יש כוח להרוג, כמו שלמילים יש כוח לפגוע ולעשות נזק לא פעם לכל החיים, למילים אחרות, בטון הנכון, ברגע הנכון, בצורה הנכונה, יש כוח לרפא כל דבר שהוא. זה הכלי נשק העוצמתי ביותר. המילים שאתם אומרים לבני הזוג שלכם, לילדים שלכם, יכולים לרפא אותם. המילים שאתם אומרים לעצמכם, יכולים לרפא אתכם. תשתמשו במילים בצורה הנכונה, במילה עצמה, באיך שהיא נאמרת, באינטונציה שבה היא נאמרת. זה הכלי העוצמתי ביותר שיש לריפוי. ולסיום, אני רוצה לתת לכם איזושהי תשורה קטנה. עיקר עבודתי, זה תחום הריפוי באמצעות תזונה. אז כתבתי חוברת שנקראת 72 הכללים לתזונה מיטבית. זה חוברת דיגיטלית, קובץ PDF. כל מי שרוצה לקבל את החוברת, יכול פשוט לשלוח SMS למספר שמופיע פה על המסך. שולחים SMS למספר הזה עם המילה רמב"ם באנגלית, עם רווח, עם האימייל שלכם. אתם מקבלים אוטומטית אימייל עם הקובץ PDF אליכם, אל האימייל שלכם. אז זאת שורה קטנה ממני עם הכללים החשובים ביותר לתזונה שתומכת בריפוי, מודדת ריפוי ומונעת מחלות. תודה רבה לכם, תהיו בריאים.